מנקודת מבט של הממסד, דיור בר השגה זה פשוט דיור שהוא נמוך, הוא מושכר או נמכר במחיר נמוך ממחיר השוק. זה אומר שדיור שהוא זול במקום מסוים, אבל הוא בכל האזור זה דיור זול, הוא לא נחשב דיור בר השגה, אבל דיור שהתערבנו כממסד לגרום להורדת המחירים שלו, זה נחשב דיור בר השגה, וזה לא עונה לצרכים שלכם ולצרכים של רוב הציבור. כי זה אומר, אם מוכרים דירה במקום ב1,600,000, ב1,400,000, אז התערבנו בשוק, הורדנו את המחיר, האם זה דיור בר השגה? לא מנקודת מבט של הפרט. דירה נחשבת בהישג יד כשמשק הבית מוציא לא יותר מכ-30% מהכנסה שלו על הוצאות דיור, בין אם בהשכרה לבין אם במכירה. יש בגדול שניים שלוש מטרות לדיור בר השגה. מדוע מדינות שונות בעולם נכנסו בשנים האחרונות לנושא הזה? המטרה הראשונה, אנחנו שומעים אותה המון עכשיו, הורדת מחירי הדיור. אבל המטרה הנוספת, שהיא אולי המעניינת בשבילנו, היא המטרה החברתית. והיא מדברת על הצורך בתמהיל חברתי. על זה ש... התערבות בשוק גורם לכך שאנשים בעלי הכנסה נמוכה ובינונית יכולים לגור באותו אזור, ולפעמים גם באותו אזור עם אנשים בעלי הכנסה גבוהה. כי ללא התערבות השוק לגרום לתמהיל חברתי, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו במצב שמחירי השוק דוחקים את העניים לפינות, לאזורים של ריכוזים מאוד מאוד גדולים של עוני, מוציאים את המעמד הביניים לפריפריה, בה הם צריכים לעשות יוממות מאוד קשה כדי להגיע למקומות העבודה, משאירים את העיר עבור העניים מאוד מאוד שמצטופפים בתנאים לא ראויים ולעשירים. אני חושב שמה שקרה עם חוק הסופרטנקר, חוק הוודלים וההתנגדות הזאת זה דבר מדהים. אני חייב לומר לכם ברמה אישית, אני הייתי בדיונים האלה לפני שהתחילה המחאה הזאת, ופשוט זה היה מייאש, יושבים חברי כנסת, מנומנמים ומסתכלים עליך ואתה אומר להם אתם הולכים להעביר פה 50,000 יחידות דיור בשנה בהליך מהיר בוועדות דיור מיוחדות, אתם מציגים את זה כפתרון למצוקת הנדלן ואתם לא מוכנים אפילו להכניס את ההוראות הנדרשות כדי לקדם דיור בר השגה, וכולם אומרים לי כן כן וממשיכים הלאה ולא מצביעים על זה ובסוף דוחים על זה, ואז התחילה המחאה המדהימה הזאתי. אז הממשלה אומרת וחוזרת ואומרת, כללי השוק, נציע עוד היצע, יוריד את הביקוש, יוריד את המחירים, יספק את הביקוש ויוריד את המחירים. זה חשוב, זה לא מספיק. זה לא מספיק כי יש פה, כי יש פה מלא שאלות של איפה, איזה, מאיזה סוג, באיזה גודל, עבור מי. ההצעות של המדינה היום הם להגדיל את ההיצע בשוק, אין בזה שום מרכיב של תמהיל חברתי. היותר היצע הזה רק ילך למי שמרבה במחיר. אז איך זה עובד? היזם בונה, הרעיון בתל אביב הוא שהיזם גם יתפעל, יתחזק את הדירות משך 10 שנים, אולי 15 שנה, להשכרה. להשכרה, כי ככה אפשר יהיה להגביל את זמן המגורים של כל זכאי ל5 שנים. זאת אומרת, משפחה צעירה שהיא עובדת עם תנאים שונים מאחיה, מהאחים שלה, מהדומים שלה במדינות אחרות, היא גם מבוגרת יותר כי היא עשתה צבא, היא גם עם יותר ילדים כי אצלנו עושים ילדים יותר מוקדם ועושים יותר ילדים, והיא גם בתחילת הדרך בלימודים בשנים קשות. בואו תעברו את השנים הקשות האלה, את 5 שנים, תקבלו מתנה. דיור בהשכרה במחיר שנקבע כרבע מהכנסה של הכנסה ממוצעת במשק. הזכות לדיור היא לא זכות לדירה, היא זכות לדיור, המשמעות שכמו כל הזכויות החברתיות, המשמעות היא שהמדינה מתחייבת או מחויבת שלכל האזרחים שלה יהיה דיור בר השגה. זה לא אומר שלכל אחד צריך להיות דירה משלו, זה אומר שמדינה צריכה להפעיל את כל האמצעים שיש לה כדי שלכולנו יהיה דיור בר השגה. זה המשמעות של הזכות. המדינה גם יכולה לבחור את האמצעים שלה, אבל אנחנו חייבים להבטיח שבסופו של דבר, במבחן התוצאה, הזכויות שלנו, הזכות שלנו לדיור, תהיה מוגנת. אחד הדברים שאפשר לעשות
זה קודם כל להסדיר את השוק הזה, את הדברים הבסיסיים שלו, מתי מותר לפנות אותנו, תוך כמה זמן צריך לסדר לנו את הצנרת אם היא מתפוצצת, איזה ערבויות אפשר לקחת מאיתנו. זה דברים בסיסיים שחייבים להיות פה. איסור אפליה, איסור אפליה שאי אפשר להפלות מישהו שבא לשכור דירה. אתם יודעים כמה הסטודנטים הם ערבים למשל סובלים מהדבר הזה שהם באים לשכור דירה בתל אביב. ודבר הנוסף שהיום עושים בחלק מהמדינות, זה לא לקבוע באופן מוחלט מה יהיה מחיר הסחירות, זה דבר שהוא היום עושים דרגולציה, קצת יוצאים ממנו, אבל עדיין יש הרבה מדינות שבאמת כדי למנוע את המצב הסחית הזה, שאתה רוצה להאריך את החוזה ומעלים לך את שכר הדירה בצורה קיצונית, מגבילים את היכולת להעביר, להעלות את שכר הדירה משנה לשנה באיזשהו אחוז סביר, לפי מדד, בצורה גמישה וכולי. ממשלה פועלת בתפיסה שמנסה להגדיל את ההיצע של הדיור ללא דאגה לאיכות. אני כבר מכניסה את החוות דעת שלי. הנושא של הוודלים, של הוועדות דיור לאומית, הן אומרות, התכנון הוא בעיה, הוא מחסום, הוא לוקח יותר מדי זמן. אכן התכנון לוקח יותר מדי זמן. אבל הסיבה שתכנון לוקח יותר מדי זמן זה כי יש פחות מדי כסף מושקע בתכנון כדי שהוא יכול היה להתקדם יותר מהר. אם ועדה מחוזית נפגשת פעם בשבוע או פעם בחודש, אז לתקצב אותה כדי שהיא תוכל להיפגש כל יום, ואז התכנון ילך הרבה יותר מהר. אבל הדרך של הממשלה היום היא דרך הפוכה. היא אומרת, זה לוקח יותר מדי זמן, לא צריך. ובלא צריך הזה אנחנו מגיעים לאולי השאלה המרכזית שבעיניי כאן, זה למה יש כזה ביקוש לגור בתל אביב? What's the thing? יש לנו הרבה ערים בארץ שהם על חוף הים, זה לא רק חוף הים. חלק מכם שהייתם בדיון הקודם עם יודן, נחשפו ואולי עם הדיונים קודמים עם יואב לרמן גם כן, לתפיסה של אורבניזם שמייצרת עיר שכיף לחיות בה, עיר שבה אני יכולה לקום בבוקר וללכת לעבודה ולרכב על אופניים ולפגוש אנשים שהם שונים ממני ולראות בתי קפה מעניינים. ווודלים, ועדות דיור לאומיות וחוסר תכנון יביא אותנו חזרה לבנייה בצורה פרברית ומשעממת, שאני חושבת שהיום פחות ופחות מוכנים להקריב את החיים שלנו עבור הדירה עם החנייה למטה, אבל כל החיים באוטו. אז כן, צריך כסף כדי להתאים את מלאי הדיור לצרכים ולרצונות, וזה שינוי תפיסה לגמרי במדינה. תודה.